קוראים לי דורית, ואני רוצה להמליץ לך על התהליך הטרנספורמטיבי ממש שצור בן זוגי ואני עברנו בשלושה חודשים האחרונים ועוד ממשיכים יחד עם ציפי. הרבה זמן חיפשתי תהליך, הגעתי מכורה למתוק באופן שכבר נגעלתי מעצמי עם ההתמכרות, והייתי חייבת עזרה. היא אחות, ציפי עברה תהליכים כאלה לאורך השנים בעצמה, היא מביאה ידע אינסופי וחיוני מאוד בנושא של התמכרויות, ושלושת המרכיבים האלה פשוט שבו אותי ואמרתי, פה יש משהו שאני, זה יעזור לי לצלוח את התהליך. אני נגמלתי משוקולדים, נגמלתי מקינוחים, אין לי שום צורך בזה, אני עוברת ליד שוקולד, אין לי את הקרייבינג הזה שהיה, שהייתי חייבת שוקולד. האוכל כבר לא מנהל אותנו, אנחנו מנהלים ואנחנו בוחרים מה להכניס לגופנו, ואנחנו חיים חיים הרבה יותר כלילים, שמחים ומאושרים וחופשיים, חופשיים מהכבלים של הסוכר. אני ממליצה ממש, מי שרוצה או רוצה להכניס אורח חיים בריא, זה אפשרי, אפשר לחיות וליהנות, לכו על זה, רק תרוויחו.